אז לפני חודש אני יצאתי למחקר קטן ובדקתי מהם חמשת המוצרים או עשרת המוצרים שהכי הרבה נמכרים באתרים הסינים ונשלחים לארץ. ואז אחד מהמוצרים תפס את העיניים שלי, וזה המוצר שיש לנו פה היום, ואנחנו הולכים להסתכל עליו, וגם יש כנראה סיפור קצת מיוחד מאחורי המוצר הזה. בואו נתחיל. אז מה קורה חברים, אני צביקה, וברוכים הבאים לקופטר דיל. פה אני מסקר גאדג'טים וספר לכם על החוויות שלי עם מוצרים, בין אם זה מוצרים חדשניים, כמו לדוגמה עולם הרחפנים, עד לגאדג'טים ובית חכם ודברים בסגנון של גיימינג אפילו. אז יש פה די הכל, ואם אתם אוהבים דברים כאלו, זה הזמן שלכם לחוץ על הכפתור האדום פה למטה, כדי שתוכלו לראות אותי בסרטונים הבאים. והיום אנחנו עם הדבר הזה. מה שאתם רואים פה זה עמדת עגינה חכמה, אפשר לומר שהיא עמדת עגינה עם בסוף מפצל USB מובנה וגם טעינה אלחוטית. עכשיו זה לא סתם פה היום, אני פשוט רציתי לבדוק מה אתם, או בכלל מה מזמינים מישראל מהאתרים הסינים, וזה אחד מהטופ 5. אבל אמרתי לכם שיש פה איזשהו משהו מעניין עם המוצר הזה, ובשביל זה אנחנו רגע הולכים לפתוח את הקופסה הזאת ולעבור לעמדת המחשב שלנו. בואו נעשה את זה. אוקיי, אז ברוכים הבאים לצד השני. אנחנו נמצאים בעמדת הלפטופ שלי, ואם אתם ממש עוקבים אחריי, אתם כנראה שואלים את עצמכם שאלה אחת עכשיו, זה צביקה, איפה המסך שהיה על כל השולחן פה? יש סיפור מאחורי ההיעלמות של המסך, אני לגמרי הולך לשתף את הסיפור הזה באינסטגרם, אז אם אתם לא עוקבים אחרי שם, תסתכלו בתיאור של הסרטון פה למטה, המסך הלך. אבל הסיפור המלא יהיה באינסטגרם, אז אתם רוצים לבדוק בדיוק מה קרה שם. בכל מקרה, מה שאנחנו מסתכלים עליו עכשיו זה ה-Vadir, וזה למעשה סטנד לפטופ או סטנד מסך. הוא מגביה לנו את המסך ואת הלפטופ, אבל העניין הוא שהוא גם חכם. זאת אומרת, בסופו של דבר אני מקבל פה פיצ'רים כמו USB Hub מובנה, כאשר אני יכול לפצל עוד, למעשה לקבל עוד 4 מחברי USB, מזה שאני מחבר את כל ההאב הזה ל-USB במחשב שלי. בנוסף, הדבר הזה הוא גם Powered USB Hub, זאת אומרת, אני מחבר אותו לחשמל, הוא מגיע עם מתן Quick Charge, שזה אומר שאנחנו נקבל פה גם USB 3 מבחינת מחברים, וזה אומר שאתם תוכלו לחבר פה עוד 4 מכשירים על חשבון USB 1 שתחברו למחשב שלכם. אני קצת התבאסתי, האמת שהפלאג שמתחבר למחשב הוא לא USB-C והוא מסוג A. אני מתחיל להגיע למצב שהמחשבים שלי מתחילים להיות מפוצצים ב-USB-C ואני רוצה להשתמש במחברים האלו. ועוד משהו קצת מעניין זה שיש פה גם wireless charging. עכשיו אני משתמש בטלפון משני, טלפון נייד משני, לכל מיני דברים. יש לי פעילויות שאני עושה עם הטלפון הזה והוא ב-wireless charging. יש לו את זה, זה טלפון ישן של גוגל, אני פשוט מניח אותו פה על המשטח ואני מקבל טעינה אלחוטית, משהו שהוא ממש מגניב. ובנוסף, האוזניות החדשות של שיומי, מתישהו יהיו בערוץ, גם תומכות בטעינה אלחוטית, אז זה הולך להיות מעניין. חוץ מזה, עוד דבר מעניין שיש עם עם ההאב הזה, ואני מניח שתכף אתם תשמעו גם למה הרבה אנשים הזמינו אותו, זה שהמקלדת שלכם, גם מקלדת מפלצתית כמו המקלדת גיימינג שיש לי פה, נכנסת סבבה מתחת למשטח. אז אם אתם כמוני, אתם אוהבים דברים נקיים, שולחן נקי, בלי יותר מדי דברים עליו, אתם תוכלו לדחוף את הכל פנימה, ועדיין, מה שנקרא, לחסוך הרבה מהמקום שיש לכם על השולחן. מצד שני, שאתם שמים לפטופ, כמו שאתם יכולים לראות, הדבר הזה, הוא לא כזה, העומק שלו לא כזה גדול, זה אומר שבסופו של דבר הלפטופ שלכם יהיה קצת בחוץ. למסכים אני מניח שזה יראה יותר טוב, מסכי גיימינג גדולים כמו שהיה לי, כמו שאמרתי, המסך הנעלם, לחלוטין לא היו מצליחים לשבת על הדבר הזה. החומר פה זה אלומיניום, קל משקל ואיכותי, כל הדבר הזה אגב הגיע מפורק, לקח 2 שניות להרכיב אותו, וברגע שאתם מחברים את החלק הימני ואת החלק השמאלי, אז כל המוצר מורכב. עכשיו זוכרים שאמרתי לכם שיש סיפור מאחורי המוצר הזה? מה שקורה, זה אחד המוצרים הכי מוזמנים באמזון. כן, כן, אני יודע שאמרתי אתרים סינים, אבל זה אחד המוצרים הכי מוזמנים באמזון. יש לו טונות של ביקורות ומאות ביקורות כאילו, ובקטגוריה הזאת הוא פשוט בין המוזמנים ביותר. ואז מה שאני גיליתי זה שבעצם האתרים הסינים פשוט מוכרים אותו בחצי מחיר או פחות, תלוי במבצעים. אז אני שם לכם לינקים כמובן לאתרים הסינים, כי זה בסוף של אותו מוצר, החברה הזאת נקראת Vadir, יש את החותמת שלה על הקופסה, זה לגמרי זה, ואז אתם יכולים לחסוך משהו כמו איזה 200 שקל כנראה על המוצר הזה. גם יש עליו הרבה מאוד מבצעים, אז זה נראה כמו איזושהי חברה ש מחרה, ניסתה את מזלה בלמכור בבינלאומי באמזון, המוצר תפס ואז היא התחילה למכור דרך הסינים
לא ברור מה הלך שם, אבל בשורה התחתונה יש הזדמנות בעצם לרכוש אותו במחיר יחסית מאוד זול מול מה שהוא נמכר כנראה בעולם המערבי דרך אמזון, וזה כנראה הסיפור ללמה המוצר הזה בסופו של דבר הוא באמת אחד המוזמנים ביותר מהאתרים הסינים. חוץ מזה אין פה יותר מדי מה להגיד, אתם לא חייבים לחבר את הסטנד הזה לחשמל, הוא יכול לעבוד לכם גם באופן שהוא non-powered, אני אישית הולך להשתמש בפאוורד בכל מקרה, כי כל המוצרים שלי הם עם RGB, כמו שאתם יכולים לראות פה, ויש להם צריכה גבוהה, אז מבחינתי אני די חייב את כל העניין הזה של לחבר אותו למתח. אין פה פלאגים של USB-C שאני יכול להשתמש בהם, זה הכל, זה מוציא לי 4 USB-A, גם משהו קטן שיכול לעצבן, אבל כל עוד יש לכם מחשב עם פלאגים של USB-C, אז אתם מסודרים. חוץ מזה, זה די זה, זה היה הווידיר מעמד למחשב או מסך, שימו לב, הוא גם לא מתכוונן אגב, אז אם אתם רוצים, הגובה פה הוא גובה סטנדרטי, אתם מקבלים סטנדרטי למעמדים האלו, אתם מקבלים משהו כמו איזה 4 סנטים וזהו. אני אוהב את זה, אני איך להשתמש בזה בינתיים, עד שאני לפחות אחשוף בפניכם מה קרה עם המסך שלי, ואם הוא יחזור ומתי הוא יחזור, וזה כמובן יקרה באינסטגרם, בואו נחזור חזרה לאולפן. אז אני מקווה שנהנתם רגע מהסקירה הזאת על הווידיר, צפו לי למטה בתגובות אם זה מוצר שהיה יכול לעניין אתכם באופן כללי, או אם אתם גם לא יודעים מי כבר לכל הרוחות מזמין אותו באינטרנט. פה ממש לידי אני שם לכם שני סרטונים שאני חושב שיכול להיות יעניינו אתכם אם נהנתם מהסרטון הזה. אחד מהם אגב זה על המסך שלי, ופה למעלה את האפשרות לראות אותי אומר את כל מה שאמרתי בסרטון הזה באנגלית, כי תזכירה למוצר הזה גם תעלה באנגלית, ופה את האפשרות להירשם כמובן לקופטודיל כדי שאני אראה אתכם בסרטונים הבאים. למטה בתיאור של הסרטון לינקים לגבי המוצר הזה וכמה הוא עולה. תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי.